אז אנחנו עכשיו ממש רגע לפני התהליך המרגש של סקייל-אפ במפעל עבור המוצרים של דלית. סקייל-אפ, כשמו כן הוא, לקחת את הדוגמאות שייצרנו פה במעבדת הפיתוח ולהעביר אותם לתהליך של ייצור במפעל. ואני באמת מתרגשת ורוצה לשאול אותך דלית, איזה מוצר מבין שלל המוצרים שאנחנו הולכות לייצר לך בשבוע הבא הכי מרגש אותך ואת אומרת לעצמך, הוא החזית שלי. את יודעת למה אני כל כך התחברתי לג'ל חומצות? כי באופן מפתיע הוא גם מתאים למגוון סוגי עור, והוא גם פותר הרבה בעיות עוריות, והכל במוצר אחד. מהמם, כי באמת הרעיון שלנו בג'ל חומצות היה גם לשים חומצות שגורמות לחידוש העור, גם לשים חומרים שעוזרים בהחלקת העור, אז זה מתאים להפחתת מראה קמטים וקמטוטים, וגם לשים חומרים שבעצם מאזנים את העור, ולכן זה מתאים גם לעור שמן. אז באמת תהליך הסקייל-אפ שמסיים את תהליך הפיתוח ועובר לתהליך הייצור הוא מאוד מאוד מרגש. טוב, תקשיבי, היה לנו יום מהמם טוב, אז שבוע הבא אנחנו במפעל. סקייל-אפ, איך אפשר לשכוח? לגמרי.